אוקיי, בואו נדבר על בטיחות. אחד הדברים הכי חשובים שיש. המטרה כאן היא פשוטה, לוודא שכולנו נכנסים, עובדים ויוצאים מכאן בדיוק כמו שהגענו, בחתיכה אחת. זה לא כדי להלחיץ, אלא בדיוק להפך, לתת את הכלים כדי שכולנו נרגיש ונהיה בטוחים. אז תחשבו רגע, מה הדבר הכי מסוכן בסדנה? מה גורם הסיכון מספר 1? הרבה בטח חושבים על המנוף הענק הזה שתלוי למעלה, או אולי על מלגזה כבדה. אבל האמת היא שגורם הסיכון הכי גדול הוא לא מכונה, הוא אנושי. זה אותו רגע בודד של חוסר תשומת לב. כי צריך להבין, המקום הזה הוא זירה סופר דינמית. בכל רגע נתון, יש פה מנופים שמרימים משקלים עצומים, מלגזות שזזות קדימה ואחורה, יש פה לחץ אוויר גבוה בצינרת וציוד כבד. בקיצור, כל הזמן קורים דברים. וכשמבינים את זה, יודעים שחייבים להיות דרוכים. ובגלל זה נתחיל מההתחלה, ממש מהצעד הראשון. איך נכנסים בצורה נכונה לשטח הסדנה? כי הרגעים הראשונים האלה הם אלה שמכתיבים איך ייראה כל יום העבודה. הפרוטוקול הזה הוא סופר פשוט, אבל פשוט אסור לדלג עליו. שלב ראשון, עוצרים. פיזית, לא נכנסים תוך כדי תנועה. עוצרים לפני קו הכניסה. שלב שני, מסתכלים. ימינה, שמאלה, למעלה, כי לפעמים הסכנה באה מלמעלה. סורקים את השטח. ורק אז, שלב שלישי, מבינים. מה קורה פה עכשיו? יש מלגזה ברוורס? יש עומס באוויר? רק אחרי שהבנו את התמונה, ממשיכים פנימה. אוקיי, נכנסנו בבטחה. מה עכשיו? הנושא הבא הוא ציוד מגן אישי. וכאן כלל הברזל הוא פשוט. זה לא המלצה, זו חובה. להתלבש נכון למשימה זה בעצם קו ההגנה הכי בסיסי שלנו. ולפני כל דבר אחר יש את הבסיס של הבסיס, נעלי בטיחות. מהרגע שדורכים בתוך אזור העבודה ועד הרגע האחרון, נעלי בטיחות על הרגליים. תמיד. אין פה רגע או רק שנייה. ועכשיו בואו נפרק את זה. כי לכל סכנה יש את המענה שלה. עובדים ליד מנוף, קסדה על הראש. חד משמעית. נמצאים באזור עם רעש חזק, את מאוזניים, כי השמיעה לא חוזרת. משתמשים באוויר דחוס, משקפי מגן, חובה. למה? כי אפילו גרגר אבק קטנטן הופף לקליע במהירות הזאת. עובדים עם כימיקלים, משקפי מגן אטומים וכפפות מיוחדות. וכמובן, אם יש אפילו סיכוי קטן לנפילה מגובה, רתמת בטיחות. אין פה אופציה אחרת. אבל בטיחות זה לא רק מה שלובשים, נכון? זה בעיקר קשור לאיך שזזים, איך שמתנהלים בסביבה המורכבת הזאת. מודעות סביבתית זה שם המשחק. בואו ניקח תרחיש סופר נפוץ. מלגזה מתקרבת וצריך לעבור לצד השני. מה הדרך הנכונה לעשות את זה? זו שאלה קריטית, שהתשובה אליה יכולה למנוע אסון. הנה ההבדל העצום בין התנהגות מסוכנת לבטוחה. הפעולה הלא בטוחה והנפוצה מדי היא פשוט להמשיך ללכת ולהניח שהנהג רואה אותנו. זו טעות קטלנית. הפעולה הבטוחה והיחידה שנכונה היא לעצור. ליצור קשר עין ברור עם הנהג, לוודא שהוא רואה אותנו ורק אחרי שקיבלנו ממנו סימן, אוקיי עם הראש, הרמת יד, רק אז חוצים. וזה כמובן לא רק מלגזות. צריך להיות כל הזמן עם העיניים פקוחות. לשים לב לציוד כבד אחר שזז, למטענים שתלויים באוויר מהמנוף, לזהות רצפה רטובה כדי לא להחליק, וכמובן לשמור על המעברים פנויים. זה אחריות של כולנו. אוקיי, אז נכנסנו כמו שצריך, אנחנו לבושים בציוד הנכון, אנחנו מודעים לסביבה, מה נשאר? הבדיקות האחרונות, אלה שחייבים לעשות רגע לפני שלוחצים על כפתור ההפעלה. בואו נגדיר רגע מונח קריטי, הסמכה. הסמכה זה לא אישור מפה לאוזן מחבר, ממש לא. זו הרשאה רשמית, כתובה, מתועדת, שמקבלים אך ורק אחרי שעוברים הדרכה מקצועית ומוכיחים שיודעים להפעיל את הכלי. וכדי שהדבר הזה לא יישאר באוויר, יש לזה תיעוד. לכל הסמכה יש טופס יהודי, טופס 1402. זה המסמך הרשמי. זו ההוכחה שיש אישור לעבוד על ציוד ספציפי. והכלל כאן הוא חד, ברור ואין לו פרשנויות. אין חתימה בתוקף על טופס 1402, לא נוגעים בציוד, לא מתחילים לעבוד, נקודה. זה קו אדום. והאחריות לא נעצרת רק בהסמכה. לפני כל הפעלה, כל אחד ואחת מאיתנו חייב לעשות בדיקה ויזואלית של הציוד. לבדוק שאין סדקים, שאין משהו שנראה לא תקין. אם מזהים בעיה, ולו הקטנה ביותר, עוצרים מיד. מסמנים את הקליקי לא תקין ומדווחים. לא לוקחים סיכונים מיותרים.
וכאן אנחנו מגיעים לסיכום, לנקודה הכי חשובה, לכלל שמחבר את כל מה שאמרנו עד עכשיו. השורה התחתונה היא זו. יש פה אחריות כפולה. כל אחד אחראי, בראש ובראשונה, על הבטיחות של עצמו. אבל באותה נשימה בדיוק, כל אחד מאיתנו אחראי גם על הבטיחות של החברים שלו לצוות. לראות משהו לא בטיחותי ולהתעלם, זו פשוט לא אופציה. חייבים לדבר, חייבים להטריע. ויש משפט שתמיד צריך להיות לנו בראש, הוא תמצית הכל. שום עבודה, לא משנה כמה היא דחופה או חשובה, לא שווה את הבריאות שלנו. לגוף, בניגוד למכונות, אין חלקי חילוף. הגרף הזה מראה את זה הכי טוב. כן, להשלים את המשימה זה חשוב, אבל להשלים אותה בבטיחות, לחזור הביתה בריא ושלם, לזה אין מחיר. זו ההצלחה האמיתית והיחידה. כל דבר אחר הוא כישלון, לא משנה מה התוצאה. אז נשאיר את זה עם השאלה האחרונה, שהיא בעצם התשובה. אחרי כל הנהלים, הכללים והציוד, מי בסופו של דבר אחראי על הבטיחות שלנו? התשובה, כמובן, היא כל אחד ואחת מאיתנו. האחריות היא אישית והיא גם קבוצתית. בואו נשמור אחד על השני.